שלום וברוכים הבאים לסרטון הדרכה של פריוריטי סופטוור. הפעם בנושא חשבוניות מרכזות ללקוח. אני ליאת ובסרטון הבא אדגים כיצד לרשום חשבונית מרכזת במערכת. חשבונית זו אינה יוצרת תנועת מלאי ומשמשת כאשר תעודת המשלוח נשלחת בנפרד מהחשבונית או כשרוצים לחייב מספר משלוחים בחשבונית אחת. ניתן לרשום חשבונית מרכזת ידנית אם רושמים חשבונית אחת או מספר קטן של חשבוניות, או להריץ תוכנית שמכינה כמות גדולה של חשבוניות באופן אוטומטי. נראה תחילה כיצד לרשום חשבונית ידנית. מתפריט כספים, מחירות, חשבוניות מחירות, חשבוניות מרכזות, נפתח את מסך חשבוניות מרכזות. נרשום את הלקוח עבורו רושמים חשבונית. התאריך של היום מתמלא אוטומטית. וגם איש הקשר שהוגדר אצל הלקוח כאיש הקשר לחשבוניות. החשבונית תקבל מספר זמני שמתחיל ב-T. נעבור ללשונית אסמכתאות. ניתן לקשר את החשבונית לתעודות שונות בעמודה תעודה. נבחר קודם את קוד התעודה. נבסס את החשבונית על תעודת משלוח. בעמודה תעודה מופיעות עכשיו תעודות המשלוח של הלקוח שהן בסטטוס סופי ועדיין לא חויבו. נבחר את התעודה הרצויה. אם הזמנת הלקוח מקושרת לתעודת המשלוח, היא תתמלא אוטומטית בעמודה הזמנה. אם אנחנו רוצים לבסס את החשבונית על מספר תעודות, נעבור למסך הבין תעודות לחשבונית. שם נוכל גם לציין את קוד התעודה, או פשוט לבחור את התעודות הרצויות בעמודה תעודה. נחזור למסך האב. בסרטון זה נבחר לבסס את החשבונית על תעודת משלוח אחת. סוכן המחירות שהוגדר ללקוח מתמלא אוטומטית, אך ניתן לשנותו. בעמודה אתר ניתן לציין את אתר הלקוח אליו תשלח החשבונית. ניתן לראות את הכתובת במסך הבין כתובת למשלוח. בעמודה הזמנתכם אפשר לרשום את מספר הזמנת הרכש אצל הלקוח. נעבור ללשונית תנאים כספיים. קוד מע"מ מתמלא אוטומטית בקוד המוגדר ללקוח וניתן לשנותו בחשבונית. לשינוי תנאי התשלום עבור חשבונית מסוימת, ניתן לעבור למסך הבין חשבונית פרטים נוספים. בעמודת תנאי תשלום יופיעו, כברירת מחדל, תנאי התשלום שהוגדרו ללקוח במסך לקוחות. במידת הצורך, ניתן לשנות תנאי תשלום אלה כאן. כדי להגדיר את תנאי התשלום באופן ידני, ניתן לעבור למסך תנאי תשלום לחשבונית. במסך הבין טקסט לחשבונית מופיע טקסט שנקבע מראש במסך הגדרות לתעודות כספיות. ניתן לשנות או למחוק אותו אם רוצים. הטקסט הסופי שנרשום כאן יופיע בהדפסת החשבונית. נעבור למסך הבין חשבוניות מרכזות פירוט. שורות התעודה עליה ביססנו את החשבונית מפורטות אוטומטית במסך ואפשר לפרט ידנית, להוסיף או למחוק שורות. המחיר ליחידה מופיע לפי היררכיית המחירים במערכת, עליה מוסבר בעזרה לעמודה, בלחיצה על F1. בעמודה מקור מחיר אפשר לראות מאיפה נלקח המחיר. בכל מקרה, אפשר לשנות את המחיר ידנית אם צריך. אם מעדיפים, אפשר לרשום את הסכום הכולל מע"מ, והמערכת תחשב בהתאם את המחיר ליחידה לפי שיעור המע"מ המוגדר במערכת. אפשר להיעזר במסך הנכד מחירות אחרונות של המוצר ללקוח לשורת המוצר שבחרנו. המסך שימושי להשוואה עם עסקאות קודמות. במסך פירוט החשבונית טקסט חופשי אפשר לרשום טקסט שיופיע ליד השורה בהדפסה. אם למכת הוגדר טקסט חופשי, הוא יתמלא במסך זה אוטומטית ויופיע בהדפסת החשבונית כאשר נבחר בהדפסה עם תיאור מוצר מורחב. בסיום תהליך הפירוט נחזור למסך האב. כדי להפוך את החשבונית לתעודה סופית, נריץ את התוכנית סגירת החשבונית בהפעלה ישירה מהמסך. החשבונית תקבל מספר סופי לפי תבנית שנקבעה בתחילת השנה ותרשם פקודת יומן. כדי לסגור מספר חשבוניות מרכזות יחד, אפשר להריץ את התוכנית סגירת חשבוניות מאותו תפריט. לאחר סגירה של חשבונית אפשר לשנות בה רק פרטים בודדים כמו סוכן, איש קשר וכדומה. במסך עדכוני פרטים לחשבונית. ניתן גם לבצע סגירה והדפסה של החשבונית בבת אחת בהפעלה ישירה מהמסך דרך התוכנית סגירת והדפסת חשבונית מרכזת.
במקרה שהחשבונית נרשמה בנפרד מתעודת המשלוח או ההחזרה, אפשר לקשר אותה רטרואקטיבית לתעודה במסך קישור חשבוניות לתעודת משלוח או החזרה. להדפסת החשבונית בלבד, ניתן להשתמש בתוכנית הדפסת חשבונית מרכזת, בהפעלה ישירה מהמסך. אם משתמשים במסמכים ממוחשבים, יש לבחור בתיבת ההדפסה שנפתחת באפשרות דואר אוטומטי. ראינו כיצד להכין חשבונית מרכזת ידנית. כאמור, ניתן להכין מספר חשבוניות מרכזות באופן אוטומטי לכל הלקוחות בעזרת התוכנית הכנת חשבוניות. התוכנית מצרפת תעודות נבחרות לחשבונית אחת. למידע על האופן שבו מקובצות התעודות, נלחץ קליק ימני על שם התוכנית ונבחר עזרה מקוונת. בדף שנפתח, נלחץ על השאלה לפי מה נעשה צירוף תעודות לחשבונית מרכזת בתוכנית הכנת חשבוניות. לפני הרצת התוכנית, יש להיכנס למסך הגדרות כספים ללקוחות, לשלוף את הלקוח או הלקוחות הרלוונטיים, ולוודא שנרשמו עבורם הגדרות מתאימות בעמודות חשבונית מרכזת, חשבונית ללקוח משלם, ודחיית חשבונית לחודש הבא. נדגים כעת הכנת חשבוניות בעזרת התוכנית. נוכל להכין חשבוניות לתעודות שנבחר, לכל התעודות שלא חויבו, או לפי פרויקטים. נבחר באפשרות לפי תעודות. במסך שנפתח, נשלוף תעודות שאנו רוצים להכין להן חשבוניות. נשלוף את כל תעודות המשלוח באפריל. לאחר השליפה, נחזור בלחיצת אסקייפ להרצת התוכנית. נוודא שהעמודה לפי תאריך המשלוח לא מסומנת, ונבחר את תאריך החשבונית הרצוי. בעמודה מחירון קובע, אפשר לבחור מחירון כדי שהמחירים של מוצרים המופיעים במחירון יילקחו משם. בסיום ההרצה נקבל הודעה על כמות החשבוניות שנוצרו ומספריהן. נפתח את מסך חשבוניות מרכזות כדי לעיין בחשבוניות שנוצרו. נשלוף אותן לפי תאריך החשבונית. נוכל כמובן לשנות ידנית חשבוניות לפי הצורך. בסיום, נסגור אותן באופן גורף בעזרת התוכנית סגירת חשבוניות כפי שראינו קודם, ונדפיס קבוצה של חשבוניות בעזרת התוכנית הדפסת חשבונית מרכזת. לצורך ניתוח ומעקב, אפשר להיעזר בדוחות השונים הקיימים במערכת. דוחות סיכום, גיול חובות, דוחות בקרה וכו'. לדוגמה, דוח של תעודות שלא חויבו יציג תעודות משלוח או החזרה וקריאות שירות אשר לא הוצאה עבורם חשבונית. כאן מסתיימת ההדגמה של רישום חשבונית מרכזת ללקוח. פרטים נוספים אודות עבודה עם חשבוניות מרכזות ניתן לקרוא באשף חשבוניות לקוח. תודה ולהתראות.